אז היום נראה איך אפשר לדבג קוד משולב MATLAB בפייתון בשבעה שלבים, איך לעבור בצורה חלקה מתוכנה אחת לאחרת. היום נראה דוגמה בפייתון עם Visual Studio. אנחנו נראה את כל השלבים. שלב הראשון, נגדיר את PyEnv, כלומר נגדיר את הסביבה של פייתון במטלאב. נזהה איפה פייתון מותקן על המחשב כך שמטלאב יזהה אותו, וזה בעזרת הפקודה של PyEnv. אם תשימו לב קיבלתם בסטטוס שהוא Not Loaded, אז פשוט תריצו איזושהי פקודה כמו py.list כדי להפעיל את האינטרפטר, ובכך תריצו עוד פעם את PyEnv ותקבלו את הסטטוס שהשתנה ל-Loaded. שלב שני, אנחנו בעצם ניכנס לטרמינל או ל-CMD, ואנחנו נרצה להתקין את ה-Debug Py מודל. שלב 3, נפתח את ה-Visual Studio, נפתח את הקוד שלנו, ונוסיף למעשה בתחילת הקוד, בשורות הראשונות, את שתי השורות האלה, כדי שנוכל להתחיל לתקשר בין המטלאב לפייתון. בנוסף לשתי השורות הראשונות, נוסיף את הקטע הקוד הקטן שמופיע כאן, בהתאם לגרסה שלכם, כדי בעצם שנוכל לעשות את ה-Attach to MATLAB, בעצם לקשר בין שתי התוכנות השונות, ונוכל להריץ בצורה חלקה בהמשך. עכשיו נבצע את ההתאמה עצמה. ניכנס למעלה בסרגל כלים לדיבאג, תחת דיבאג יש Attach to Process, כמו שאתם רואים בתמונה כאן, יש גם בצד שמאל אתם רואים את הקוד כמו שהופיע בשלבים הקודמים, ועכשיו נטפל בפרוסס. שימו לב איזה פרוסס ID, אנחנו חוזרים לפקודה PyEnv, תלכו ותראו איזה מספר מופיע שם, אותו מספר זה המספר שצריך להופיע לכם בתהליך עצמו. שימו לב להבדל בין In Process ל-Out of Process, לזה אתם צריכים לקשר בין המטלאב לפייתון. בסופו של דבר, אתם מוסיפים את ה-breakpoints לקוד, בין אם זה במטלה, בין אם זה ב-Visual Studio, אתם מפעילים את הקוד שמשלב את שתי התוכנות ומקבלים תוצאה רצויה.